טוב, בסייעתא דשמיא, אנחנו השבת הזאת נקרא וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. היה רואה את אחיו בצול והוא נער את בני בלעה ואת בני זלפה נשי אביו, ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זרקונים הוא לו, ועשה לו כתונת בשים. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם, מכל אחיו, ולא יחרו לו, יחלו דברו לשלום. ויחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסף הוא עוד שנא אותו. ויאמר עליהם, שימו נא החלום הזה אשר חלמתי. והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה עלומתי וגם ניצבה, והנה תסובנה עלומותיכם, ותשתחווינה לעלומתי. ויאמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו. ויוסיפו עוד שנו אותו על חלומותיו ועל דבריו. והחלום עוד חלום אחר, ויספר אותו לאחיו, ויאמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? בוא נבוא אני ואימך ואחיך להשתחוות לך ארצה. ויקנו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. כן, רבותיי, אחד הפרשות שבתורה המרגשות ביותר, פרשת יוסף ואחיו, והלימוד מהם הוא גדול ועצום. יש כאן אין ספור דברים שאפשר לדבר בהם, ואחד הדברים הכי קשים כשאתה רוצה לדבר זה, יש כל כך הרבה, מה אני עושה? אבל אני תמיד אומר, אני אף פעם לא בחרתי ואני לא בוחר, מי שבוחר זה רק הבורא יתברך, הוא נותן בפינו את מה לומר, אבל כשאתה מסתכל על המכלול אתה אומר, וואו, כמה יש כאן, איזה דברים נפלאים, איזה תורה יש לנו, ארוכה מניעה מורחבה מארץ מידה. אבל רבותיי, וישב יעקב, בואו נתרכז רגע במילים הראשונות של הפרשה. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. רש"י אומר, וישב יעקב, ביקש יעקב לשב בשלווה. זה לשון לשב יעקב. תשמע, כל החיים שלי היה לי בעיות. שם היה לבן, היה עשיו, היה עם דינה סיפור. כל החיים צרות, רחל לפטרה. דבורה מנקת מתה. מלא צרות. יאללה, ספיק. תן לי לשבת בשקט. אומרים חזל, ביקש יעקב לשב בשלווה. מיד מה קרה? קפץ עליו רוגזו של יוסף. למה? למה? זה לבד קפץ עליו. מי יקפיץ עליו? יש מישהו שמכוון את העולם. הקדוש ברוך הוא כמובן. הוא מנהל את העולם. מתקרבים לחנוכה. לא נשכח את הסביבון שלנו, שהוא רוקד ומקפץ. אתה רואה את הסביבון מסתובב ומסתובב ומסתובב, מישהו טיפש מסתכל, אומר, וואו, איך סביבון מסתובב לבד? אומרים לו, טיפש שכמוך. לא ראית שעל הסביבון למעלה יש צ'ופצ'יק? מישהו לפני כן עשה ככה, והוא גרם לסיבוב. יש, רבותיי, אם אתה רואה סיבובים בעולם ודברים שקורים, אין מקרה! מקרה איזה כפירה. יש מישהו שסיבב את כל הסיבות, עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא המסובב. פגשת מישהו? זה לא עולם קטן. זה לא צירוף מקרים. הילכו שיניים יחדיו בלתי נועדו? מה זה? סתם? השם יפגיש ביניכם, כי היה עניין שתיפגשו. בדיוק היית מישהו שאתה בדיוק צריך אותו. השם יתברך, הנה לידך את האיש הזה בזמן הנכון. שום דבר לא קורה סתם. הרמב"ן אומר שאין לאדם חלק בתורת משה וישראל עד שלא יאמין שכל המקרים, כל המקרים, בכל הדברים, הכל, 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 כל מקרים שיש בעולם זה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. שום דבר לא קרה סתם. אמרה מסכת הערכים תתפה ואומרת, אפילו נכנס היד לכיס. להוציא מטבע גדול ועלה לך מטבע אחר קטן, צריך להכניס את היד עוד פעם, גם זה נגזר עליך משמיים. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. מה זה נוקף? נוקף זה פוצע. שמת את היד באיזה סטנדר בבית הכנסת, עשית ככה, איי! מה היה שם? איזה בורג.
מה שמו הגבאי הזה? מה זה עושה מהגבאי? השם דחף לך את האצבע שם. 800 איש עד עכשיו לא נתקרבו רק אתה, למה? צריך לעשות לך בדיקת דם מהשמיים. דם ניקוף מרצה כדם עולה. שמעתם מה כבר אומרת? כמו שקורבן עולה, עיקר הקורבן זה הדם. ביקריבו בני אהרון, ביקריבו בני אהרון אליו את הדם, זה הקורבן. דם זה הקורבן. זריקת הדם זה הקורבן. אומר דוגמה, דם ניקוף, דם שנפצעת באצבע, מרצה כמו דם עולה. מתי? שאתה זוכר ואומר, שם עשה לי את זה. שתבח, שבחה לעד. קבל עליי תשובה שלמה. זה בגלל העוונות שלי. זה מרצה. לא שאדם אומר, מה שמו? סתה. כשאני יודע שכל מה שקורה בעולם זה מאיתו יתברך, וואי, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. כך כותב רבי נחמן מברסלב, עליו השלום, בליקוטי מוהר"ן. זה בחינה מעין עולם הבא. למה? כי אף פעם אתה לא מתעצבן, אף פעם אתה לא כועס. השם דיבר איתי. השם שלח לי פקס. נפצעת? שלחו לך פקס מהשמיים. קרה לך משהו? שלחו לך פקס מהשמיים. הלו? היי! הקדוש ברוך הוא מדבר עם כולנו. יש אנשים אומרים, תשמע, אני רוצה להגיד לך כבוד הרב, באמת? אם השם היה מדבר איתי, בטח שהייתי חוזר בתשובה. אני רוצה להגיד לך, אדוני, אתה קצת מבולבל. לא אם השם היה מדבר איתך, השם מדבר איתנו כל יום, עם כל אחד מאיתנו. רק אתה לא מבין את השפה. היה פעם מישהו אמר, אח שלי, חלמתי עליך אתמול בלילה חלום, אבל לא הבנתי אותו, כי הוא היה ביידיש. אתם מבינים את זה? מדברים איתך. מישהו בא אליך, מדבר איתך עכשיו ברוסית. אתה לא מבין מה הוא אומר. הוא מדבר אליך, אבל אתה לא מבין. יש שפה שהשם מדבר עם בני האדם. מי שחכם מבין את השפה הזאת. מי חכם ויבן זאת? מי זה הבן אדם הזה, רבותיי? זה אותו אחד שמתבונן. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו כל הזמן. אתם יודעים? יש דבר שנקרא ניתותי מורס. יש אנשים, יש איזה אדם אחד, הספינה שלו טבעה בלב ים. כולם טבעו בים, צללו כעופרת במים אדירים. הוא תפס קרש ועוד קרש ושחה בכוחותיו האחרונים והגיע לחוף מבטחים. ותהי לו נפשו לשלל. אבל נגמרת דאגה אחת, אתם יודעים איך זה עובד. נגמרת דאגה אחת, מתחילה הדאגה השנייה. עכשיו אתה דואג לצאת מהמים. אחרי שיצאת מהמים, אתה מסתכל איפה אתה נמצא ואתה אומר, וואו, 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 אם דגים לא יאכלו, אכלו אותי. עכשיו יאכלו אותי פה הדובים והעריות, אני לא יודע כבר מי יותר כיף שיוכל אותי, זהו זה. יאכלו אותי. אתה נמצא על אי, שכוח כל, בר מינן, ג'ונגל. מי יודע מה יצא מהיער הזה? קניבלים, אוכלי אדם שיאכלו אותך ויתופפו בתופים לפני כן או שיבואו, אני יודע, עריות ודובים ויאכלו אותך. אז מה הוא עושה? קודם כל הוא מחפש איזה מסתור עולה לאחד העצים, והוא מנסה לראות גם מהגובה, אולי הוא רואה איזה ספינה מרחוק. והוא מסתכל וצופה לי מרחוק, נו ריבונו של עולם, צלח משהו. וואי, הבלתי יומן קורה. ספינה מרחוק. ספינה מרחוק. הוא מחכה שקצת היא תהיה קצת יותר בטווח, והוא רואה מתקרבת, הוא יורד למטה, והוא מוצא איזה שהוא שמה, איזה מראה. אז הוא מוטט לרב החובל, הוא לוקח את המראה והוא עושה ככה בשמש, ככה. רב החובל יסתכל, יראה מישהו מוטט, יבין, שהוא מוטט לך, אתה רואה מישהו מסנבר אותך. תארו לעצמכם שהרב החובל, האהבל שלנו, אומר לזה שלידו, תשמע, אני לא יודע מה קרה לשמש, נראה לי השתגעה, היא עולה ויורדת. עולה ויורדת. רבותיי, זה משוגע עם תעודות. שמש אף פעם לא עולה ויורדת. שמש לה מסלול קבוע. ממזרח שמש עד לבוא מעולל שם השם. חוק וזמן. אמרנו את זה בברכת הלבנה, מי שזכה להגיד. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם. הם לא זזים מהמערכת שלהם. אנחנו צריכים ללמוד מהם, כך רשי בחומש. תלמדו מאלה שגזרתי עליהם מה לעשות, והם לא משנים תפקידם, ואין להם לא שכר ולא עונש. והם עושים את מה שאני אומר. רבותיי, עכשיו הבן אדם הזה עומד ורואה שמש עולה ויורדת. מישהו מדבר איתך. מה שמש עולה ויורדת?
זה בדיוק אותו דבר, הוא מדבר עם רב החובל, רק הוא לא, הוא לא יכול לדבר, הוא לא ישמע אותו, אז הוא מדבר איתו באיתותים. אבל אתה הקדוש ברוך הוא מאותת לכל אחד ואחד מאיתנו כל יום, כל היום. קורא לך כל מיני דברים, כל... השם מדבר איתך, יאי בני. אויסה, אויס, תעצור, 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 אלו אתה, אל תהיו כסוס כפרד, אין נבין, במתג ורסן עדיו לבלום. אתה דואר, תעצור שני, אויסה, אלו, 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 לאן אתה רץ? לאן אתה רץ? תעצור שנייה, אתה חושב רק על העולם הזה, אח שלי, מה עם העולם הבא שלך? מה עם החיי נצח שלך? מה עם המטרה למענה נשלחת, אתה עסוק רק כאן, על המחיה ועל הכלכלה, לא אומר לך כלום. תעצור שנייה, אתה השתגעת לגמרי. אתה שכחת למה נשלחת. אותי, זה נורא והיום. אז השם מרמז לך. פעם זה על ידי שהכנסת מטבע יד לכיס ויצא לך מטבע אחר. מי שצדיק כבר פה מבין ש... באמת היה צריך לצאת מה שאני רוצה, למה לא יצא מה שאני רוצה? כי הקדוש ברוך הוא הזיז את זה כדי שאתה תבין שעשית, שאתה לא בסדר, שאתה תקן את עצמך. לבשת בגד, ופתאום אתה רואה שלבשת אותו הפוך. למה לבשת אותו הפוך? כי השם רצה שתלבש אותו הפוך, שצריך להוריד אותו מעליך, לפשוט אותו, ולמוש לו חזרה. וזה יגרום לך לערער בתשובה, להגיד למה זה קרה לי. היה לך עיגוב בדרך, קרה משהו, מישהו מעודד לך. נכנסת יד ונפצעת באצבע, אין אדם נוקף אצבעו, נוקף זה פוצע. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה לנגיד מחזים מה ולמעלה, שכאלה חושבים נוקף זה מקפל, שטויות. נוקף זה פוצע. ככה לשון הגמרא. אז מה? סתם קוראים דברים? אך! קיבלתי מכה בראש. מה שמו מי ששם את הברזל הזה פה. הלו, למה דווקא הראש שלך נדפק ולראש של מישהו אחר? 800 עבור פה עד עכשיו. כי מישהו רצה שאתה תחטוף את זה בראש. שאתה תתעורר ותתחיל להרים עיניים למעלה ולהגיד, בנו של עולם, אני מודה. אני מודה, עברתי על איסור דאורייתא של ישמר לך, פן תשכח את אדוני אלוהיך. אני שכחתי אותך. אני שכחתי להכניס אותך לחיים שלי. אני שכחתי לשים אותך במרכז החיים שלי. שיוויתי השם לנגדי תמיד כי ממיני בלמות. אני חושב על 700,000 דברים ביום חוץ ממך. אני מדבר עם כולם חוץ מלדבר איתך. אני עושה חשבון לכולם חוץ מלך. מה הוא יגיד? ומה יגיד הקדוש ברוך הוא? יש מעם ידבר אל השם. מה הוא אומר? אכפת לי. זה בסדר? ממש לא. ממש לא. אבותיי יעקב אבינו ביקש לשב בשלווה. בשימר בקו אבינו רצה לשבת בשלווה. הוא רצה לנסוע, כנראה הוא רצה לנסוע לכינר קצת, לנוח. הוא רצה לעשות איזה נסיעה, אתם יודעים, קצת להרי האלפים, לנשום אוויר. האבות הקדושים רבותיי מרכבה לשכינה, הם לא רוצים כלום. אתם יודעים מה הם רוצים? את מה שהשם רוצה. מה הוא רוצה? לעשות נחת רוח לבורא. הוא רוצה לשבת ללמוד תורה. בשקט, די, עזוב אותי מכל המשוגעים. תן לי לעסוק בתורה ולשמח את הבורא. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיים לצדיקים. למה שמחכה להם הוא מזומן לעולם הבא אליי שעוד רוצים לשבת בשלווה? מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. רגע, רגע, אפ, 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 רגע, שנייה, מה הולך כאן? אני לא מבין. כאילו מה? הקדוש ברוך הוא, אתם מבינים? כאילו תראה לו עצמכם חס ושלום, הקדוש ברוך הוא טוב ומתים. זה כאילו נשמע כאילו יש לך כאן בעל הבית, שאתה עובד אצלו, והוא כל עד שפתאום אין עבודה. הוא אומר, בואי, מה, אני משלם לו סתם? אני חייב לקרוע אותו. אני הולך, תוריד את הזבל, תביא את זה, תביא את זה. אתה רוצה לשבת לי בשלווה? תעבוד, אתה משלם לך כסף. זה לא נשמע טוב, אה? נכון? זה קצת קשה. לא דיים לצדיקים, שבאללה הבא, רוצה לשבת בשלווה? אין שלווה, אני אקרא אותך. הקדוש ברוך הוא טוב ומתים. הוא כל כולו רצונו להיטיב, בפרט לצדיקים. אז מה זה, מה זה? זו שאלה שאני פעם שאלתי, ועלה לי תירוץ נפלא. תשמעו כמה הוא אמיתי בסייעתא דשמיא. אני אמרתי ככה. אמרתי, אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים. זה לא כמו שאנחנו אומרים, לא דיין לצדיקים. לא מספיק להם, שמחכה לעולם הבא. לא, לא דיין לצדיקים. מה, זה לא מספיק. אני רוצה לתת לך הרבה יותר. מה, אתה רוצה לנוח? אתה רוצה לנוח? אבל אתה, אנחנו רוצים לנוח. אתה רוצה לנוח? תדע לך שיפה פעם אחת בצער ימי הפעמים שלא בצער. אני לא רוצה שאתה תנוח, כדי שתקבל שכר פי מאה. אני רוצה שיהיה לך קשה, באמונה, בזה.
ואתה תלך קדימה כמו אריה, ואתה תוכיח לכל העולם מי זה יעקב אבינו. תוכיח לעולם מה זה כוחות נפש של צדיקים עובדי השם. לא די שהם עובדים את הקדוש ברוך הוא בזמן שיש להם מנוחה. לא, גם כשקשה להם. הרי התירוץ תמיד על פינו, קשה לי. אין לי כוח. מה לבוא לשיעור אחרי יום עבודה, כבוד הרב, אתה יודע איזה עייף אני? רבותיי, אתם יודעים איזה עייף אני? אין לכם מושג איזה עייף אני. אני כמעט נרדם בעמידה, ואני לא צוחק. אני מתרצץ בלי סוף. אני משתגע כבר, אין לי כוח. וכשאני בא הביתה, אתה חושב שיש לי שקט? עכשיו הילדים באים. וזה מושך אותי מפה, וזה מושך אותי משם. תתייחס אליי, תתייחס אליך, הביתי! הוא מדבר איתי, והוא מדבר איתי, וכולם רוצים שתדבר איתם. אתה מדבר עם כולם, אבל כל אחד מרגיש, רגע, מה הייתי, מה הייתי? בקיצור, בצהריים שאני בא הביתה לנוח, כולם יושבים לי על המיטה, מדברים איתי. אז הפך לשיחת היום, זה לא הזמן לנוח. בלילה שאני בא, אז כולם מדברים איתי, ואז אתה גם לא יכול לנוח. מה אני אגיד לכם? אתה מתרוצץ. אז מה, יש תירוצים? צריך לעשות. עושים! רבותיי, גם אדם עייף שמבין את האחריות שלו, הוא קם לעבודה בבוקר. בואנה, יש לי פרנס נשפחה, יש לי זמן לתירוצים עכשיו. לא, לא, אני עייף, אני אישן. עד אישן, יש עבודה. אתה קם? על ארבע. היום אתה עייף. אם אתה פה לא בא לחדונה, לא מעניין, בא לבית, איפה היית, מה עשית. אדוני, אתה תגיע לעבודה בזמן. ואפילו אם אין לך בא לבית, אנשים יש להם מוסר עבודה עצמי. אפילו שאתה עובד, מה שנקרא עצמאי, אתה גם לא מרשה לעצמך להפסיד יום עבודה. כי אתה מבין שמאחורי זה מסתתר פפלינוס. יש כאן כסף. כסף זה משהו שאפשר לשים אותו בצד, כי תאמין לי, אם לא תעבוד יום אחד, לא תמות מרעה. רבותיי, אם אדם היה מבין מה זה השכר של נצח. נצח. כן, כפשוטו, לא נגמר. פעם שאלו את החפץ חיים, רבנו, מה זה נצח? אמר, נצח, קשה מאוד להגדיר. זה אין סוף, אבל קשה מאוד. אבל אני אתן לכם אולי באפס מה להבין. אמרתי, כך בניין, 50 קומות. מתמלאת כולו גרגרי חיטה. כמה הם קטנים, אה? כמה מיליארדים של גרגרי חיטה ייכנס שם? הרבה יותר ממיליארדים. וכל מיליון שנה תבוא ציפור ותיקח גרגר חיטה אחד. וכשיגמרו כל גרגרי החיטה, אומר החפץ חיים, זו התחלת הנצח. משכנע. זה התחלת הנצח. אין סוף. בקיצור, אין סוף. אם אתה תורח היום, כדי לגמור חודש, אתה עובד כמו סוס. פעם היה אדם אחד. היה אדם אחד, שהיה בעל עגלה. עגלון, פעם יקורא לזה בלגולה. בעל עגלה. זה היה העבודה שלו. כמו היום יש נהג מונית, נהג הסעות. היה בעל עגלה. יש לו עגלה, יש סוסים, הוא לוקח אנשים, אוף אתה צריך, לוקח אותך. אתה רוצה להוביל עצים, הוא רוצה להוביל דברים, אבל לא, אני לקח לך. וככה הוא, וזה ארצות אירופה, קורמים, שלג, חייבים לעבוד. אז הוא עובד גם בשלג. אבל כשאתה עובד בשלג, אתה צריך לדעת, אדוני, צריך מהר. למה הסוס יזוז? למה אם הסוס יעמוד במקום, הוא ימות, יקפה. אז כל הזמן הוא רץ, וזה מחמם את הגוף שלו. וככה הוא הולך, הבן אדם הזה, ועובד כמו סוס ביחד עם הסוס, מהבוקר עד הלילה. והנה יום אחד רבותיי, האיש הזה נוסע, ונוסע, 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 בשלג הכפו של אירופה, ופתאום באמצע הדרך, רבותיי, נופל לו אחד מהאופנים של העגלה. אתם יודעים, האופנים האלה מהברזל של פעם, הענקים האלה, פום! מה אני עושה, ריבונו של עולם? לילה! ג'וניאר! קורמים! הסוס יעמוד פה, ימות לי! מה אני אעשה? לא יהיה לי... במה אני אתפרנס מחר? מה אני עושה? הוא עורר אור דלוק מרחוק. וכל הכוח שלו רץ במהירות שהסוס לא ימות מהר. בינתיים הוא חם מההליכה, אבל צריך להזדרז. הוא דופק בדלת. על המזל שלו, כשהוא דפק בדלת, הוא דפק בדלת של בית של רב אחד גדול מאוד. תמיד חכם עצום. הוא אומר, כבוד הרב, אתה יכול לבוא לעזור לי, בוא תראה מה קרה לי, אתה חייב לעזור לי, אתה חייב לעזור לי. אמר לו, בטח, מצוות עשה מדאורייתא. בטח, פרקה אותי, הנה, אני בא. רצו מהר, עזר לו, פרקו, סידרו, הרכיבו. ואז הוא לוקח את הרב הביתה בעגלה, הרב, אתה לא יודע איך אני מודה לך, הרב, איך אתה לא יודע איך אני מודה לך? כבוד הרב, יש לי שאלה אליך. כן, אדוני. תגיד לי, כבוד הרב,
אני עובד כמו חמור מהבוקר ועד הלילה, כמו סוס, מצאת החמה, צאת הנשמה. תגיד לי, עולם הזה אין לי, אין לי חיים, לפחות עולם הבא יהיה לי. אמר לו הרב, תגיד לי, מה אתה משקיע בעולם הבא? תספר לי. אתה מניח תפילין? אמר לו לא. אתה מתפלל 3 תפילות ביום? אמר לו לא. אתה לומד קצת תורה ביום? אמר לו לא. אתה מברך שאתה אוכל? אמר לו לא, אין לי זמן, אני לא, אין לי זמן. אין לו זמן לברך. אומר לו, אתה שומר שבת? אומר לו, ככה. אומר לו, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם העולם הזה, שאתה כרגע דיברת איתי עליו, שאתה עובד בשבילו מהבוקר עד הלילה ואתה אומר לי שאין לך, עולם הבא שאתה בכלל עובד בשבילו, איך אתה רוצה שיהיה לך? עולם הבא לא צומח על העצים. צריך לעמול. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אומר הקבוש ברוך הוא, תראה, לא יודע אם לצדיקים, זה לא מספיק, אני צריך לתת לך מלא. אתה רוצה שאתה שלמה? לא, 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 מיד קפץ עליו במזור של יוסף. רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם של בלבולים. המהר"ל מפראג כותב, עולם מלשון נעלם. הכל נעלם פה, שום דבר לא ברור. הכל ערפל. שום דבר לא מובן. זה קרה לו ככה, וזה קרה לו ככה, וזה... כל אחד יש לו חבילה על הגב. רבותיי, אנשים שנראים לכם הכי חביבים ונחמדים, נראה לכם, בואי נעקול העולם מאחורה. אתה לא יודע איזה צרות מסתתרות מאחרי האיש. לא משנה איזה אוטו יש לו, לא משנה איזה בית יש לו. אח שלי, לכל אחד יש חבילה. וצריך לדעת להתמודד עם החבילה שקיבלת. וצריך לדעת להרים עיניים למעלה. וצריך לדעת שיש מישהו ששלח לך את החבילה. וצריך לדעת שלחבילה יש מטרה מסוימת, זה לא סתם. אף אחד לא רוצה להתעלל בך חלילה. וצריך לדעת שצריך כל הזמן להתפלל ולדבר עם הבורא. צריך לבקש ממנו שיעזור. צריך להגיד לו תודה על שעבר. לא להתהלך בעולם כמו איזה עגל. להבין שיש כאן מישהו שצופה עליך יום ולילה. לא ינום ולא ישן. כל הזמן עיני השם צופות ומסתכלות על בני אדם. השם משמיים אל ארץ הביט לראות היש משכיל דורש את אלוהים. אתם יודעים מה זה משכיל? יש לו שכל. דורש את אלוקים, הוא דורש לראות איפה הוא נמצא בכל פינה. ויונתן אייבשיץ עליו השלום שהיה ילד קטן, הוא היה גאון עצום. כבר בשחר ינקותו אנשים היו משתגעים מהשכל שלו. הוא היה מביל, המלך היה משתעשע בחוכמה שלו. אז המלך אומר לו יום אחד לרבי יונתן אייבשיץ, בוא נה יונתן, בוא יונתן, בוא רגע. אני אתן לך דולר שלם, ותגיד לי, איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? יונתן אייבשיץ מסתכל עליו בעיניים שובבות ואומר לו, אדוני המלך, אני אתן לך $2. בשביל שתגיד לי רק איפה הקדוש ברוך הוא לא נמצא. תשאל אותי איפה הוא נמצא? איפה הוא לא נמצא? בזוהר הקדוש כתוב, לת אתר פנוי מיני. אתם יודעים מה זה? אין מקום בעולם פנוי מההשגחה של הקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה. כל מקום הוא נמצא. אנוכי השם, אני השם השוכן איתם בתוך תומותם. בתוך תומותם. בתוך דיסקוטק הכי נמוך בעולם של יהודים נמצא שם הבורא. במקום שיש 10 יהודים, 10 יהודים שלומדים תורה, שמתפללים, ואפילו סתם 10 יהודים. אתם יודעים מה כותב בעל התניה? אתמול זה היה חג הגאולה של חב"ד. אתם יודעים מה אמר בעל התניה? מה אמר האיש הענק הזה? אי אפשר לתאר רבותיי מזה האנשים האלה. בשני אוזנמן מלאדי עליו השלום, ענק שבענקים. אנשים שהיו מעניקים חמה בקומתם. אמר בעל התניה, אמר בעל התניה, תראה. מה דיברתי? ברח לי מהראש. אמרתי, שמה? לית אתר פנוי מיני. לית אתר פנוי, אין מקום ששם הקדוש ברוך הוא לא נמצא. אומר בעל התניה, תשמעו מה הוא אומר. מקום שיש 10 יהודים. אפילו עוד לא מתפללים. לא מתפללים. עצם השארת השכינה, הוא אומר, אפילו מלאכים ושרפים, אין להם רשות להיכנס שם מגודל הקדושה של היהודים שנמצאים שם. אתם שמעתם מה אני אמרתי? מה אני אמרתי? מה אומר בעל התניה? מטורף! אומר שהם מתפללים בכלל! בוטה, אנחנו לא יודעים להעריך מה אנחנו עושים. קדיש, קדיש. אתה יודע מה זה קדיש? אתה יודע מה זה אמן יש, אמר הבא? יש לך מושג מה זה קדושה, מה זה קדיש, מה זה אמן, מה זה... כל ברכה שאתה אומר.
לנו זה נראה משהו, מתפללים, הולכים הביתה. אתה יודע מה זה הדלקת נרות חנוכה? יש לנו מושג מה זה הערה שיש בחג הזה, בימים המופלאים הללו. אנשים נוסעים, נוסעים, נוסעים לסוף העולם כדי להתפלל. מצוין! תתפלל בכותל, תתפלל ברבי שמעון, ברבי מאיר. מעולה! מקום מנוחת הצדיקים זה מקום השראה של קבלת התפילות. רבותיי, יש 8 ימים בשנה שהכותל בכבודו ובעצמו כביכול, או קברי הצדיקים באו לך עד הבית. אתם יודעים מה הסיפור הזה? ליד נרות חנוכה יש לך חצי שעה. רבותיי, בזמן הזה זה זמן של קבלה של תפילות מפחיד. ואנשים מסיימים ורצים לסופגניה. אתה לא מבין מה אתה מפסיד. לא, אני לא מזלזל באף אחד חלילה. זה בחוסר ידיעה. אילו היינו יודעים, רבותיי, לא היינו זזים. אומרים, מזמורים, שרים, מתפללים, מתחננים, מבקשים. רבותיי, ישועות אין סוף. אי אפשר להבין מה זה. מה זה הימים הללו? אנחנו עוברים ליד אוצרות ואנחנו אפילו לא מתכופפים לקחת אפילו לפחות אבן טובה אחת. מאבדים, לא חבל. ביקש יעקב לשב בשלווה, הוא לא ביקש לשב בשלווה כדי לשחק שיש בש. הוא ביקש יעקב לשב בשלווה כדי לעסוק בתורה, אבל גם זה אומר הקדוש ברוך הוא, נכון? אבל טוב פעם אחת בצער ממאה פעמים שלא בצער. רבותיי, יוסף הצדיק מלמד אותנו דרך. איך עובדים את הקדוש ברוך הוא גם כשלא הולך. גם כשלא מסתדר, הוא דומה לאבא שלו. חז"ל אומרים, כי בן זקונים הוא לא, מה זה בן זקונים? בן זקונים, זיו יקונים דומה לאבים. או בן זקונים, כל מה שקרה לזה, קרה לזה. זה שנה אותו אחיו, וזה שנו אותו אחיו. זה אחיו ביקש להורגו, זה אחיו ביקשו להורגו. זה נמכר וזה נמכר. פה הוא נמכר לעבד, יוסף, יעקב אבינו נדפק שם אצל לבן. בקיצור, כל מה שקרה ליעקב קורה ליוסף. ואיך יוסף שורד את התקופה? איך יוסף שורד את התקופה הזאת? באיזה אמונה? אי אפשר להכיל את זה בראש. אני אומר לכם, רבותיי, זה למעלה מהמוח שלנו. אי אפשר להכיל בראש את תוקף האמונה ואת תוקף הביטחון האבסולוטי. אני לא 99 פסיק, אבסולוטי של יוסף הצדיק בבורא ובזה שהוא לא מאמין בבני אדם בכלל. ופעם אחת, ברוב גדולתו, שהוא רק אמר, כי אם זכרתני והזכרתני והוצאתני מהבית הזה, הוסיפו לו 2 בכלא. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, בן אדם 10 שנים בכלא, מה אתה מצפה? יש לו הזדמנות לדבר עם מישהו, אין קונסוליה, אין כלום, אף אחד לא בא פעם אחת לשלוט מי הוא. מה איתך? הוא בסך הכל אומר לו, תשמע, אתה כבר פה, דיברתי איתך, פתרתי לך חלום, תשמע, הולכים אני מופיע חלום שלך, רואה שישחררו אותך, ואתו יתלו. זכרתני והזכרתני, והוצאתני מן הבית הזה. מה? אומר לך, אתה אומר לי בשר ודם? אתה תולה ביטחונך בבשר ודם, הרוע גבר אשר פנה אל רעבים וסתה כזב? זה מצרים? עוד 2 בכלא. רבותיי, אם לא היה מדבר, היה צריך לצאת בדיוק באותו זמן. הוא חטף 2 על זה. ראיתי אחד הפירושים, לא זוכר מי זה, אחד הגדולים, פירש נפלא, הוא אומר, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. מה זה המילים האלה? אם הוא לא זכר אותו, אז הוא שכח אותו, לא? מה זה וישכחהו? תגיד, ולא זכר שר המשקים את יוסף, או שתגיד, וישכח שר המשקים. מה זה ולא זכר וישכחהו? אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, יוסף הצדיק מרוב שהיה ירא שמיים ועובד השם, והיה מאמין עם ביטחון מוחלט בבורא, הוא אחרי זה קלט שהוא טעה. יו! מה קרה לי? מה קרה לי? לא מתאים לי לעשות שטויות כאלה. אני מאמין בבן אדם. ולא זכר שר המשקים את יוסף. אתה יודע למה? משום וישכחהו וישכחהו. יוסף התפלל לשם שישכח אותו. שמעתם? לא וישכחהו. הוא התפלל לשם שישכח אותו. אמר, ריבונו שלם, תחנן אליך. תשכיח ממנו את זה. למה אני חטאתי? זה יוסף. אז תבינו על איזה דרגת אמונה מדובר כאן. הוא הולך רואה אלוקות, הוא יושן רואה אלוקות, הוא רואה בן אדם רואה אלוקות, הוא רואה תשת פוטיפר רואה אלוקות. הכל זה אלוקות. שום דבר בעולם, רבותיי. כלום, כלום. לא נע בלי רצונו של הבורא. גם אמן, וגם פרעה. גם אשת פוטיפר. כל מה שאתה רואה בחיים שלך. זה הכל אלוקות. השם שלח אותה. למה? בוא נעשה חשבון נפש. בוא נבדוק איפה אני טעיתי. מי שלח את לפיד? קדוש ברוך הוא. ליברמן, קדוש ברוך הוא. בנדיט הזה בנט, גם כן.
שמו לו על המוח שלו אום. קום לשים כיפה, שם אום על המוח שלו. זה גם הקדוש ברוך הוא שלח אותו. מה? אנחנו צריכים לחזור בתשובה. מעלים מחירים, גזירות מטורפות. רבותיי, זה משיח, משיח. זה משיח. מה? אין בזה שיחדר פרוטה מן הכיס. הגפן ניתן פרייה ויין ביוקר. מטורף! שמעתי השבוע, יש לסיגרת אלקטרוניות, העלו אותה בלילה אחד, ב-300-400%. הייתי ביום שישי במכולת, אתה יודע מה אומר לי בעל המכולת? עובד ישמו, השם ישמו אותו, אומר לי, הרב זה, תקשיב טוב. מה, תגידו, זה הגיוני? לא שזה מעניין אף אחד מאיתנו, אבל זה בוודאי, זה נגד הישיבות. יש ג'ריקן, כמו של רצפז, של 5 ליטר, של פטל. זה לא פטל, כאילו, איך קורה? תרכיז, אתם יודעים. קוראים לזה פטל, כולם, הכל פטל. פטל זה שם של דוד, אבל היום קוראים פטל. מה זה? זה מיץ ממותק, ששופכים, אתה יודע, תרכיז ואתה מוסיף מים. יש כזה דבר, ג'ריקן של 5 ליטר, נראה כמו רצפז, עולה 14 שקל. אומר לי הרב, עוד שבועיים זה הולך לעלות 60 שקל. מה? 60 שקל! מי קונה את זה, תגידו לי? סוסייטים? סוסים מתים. מי קונה את זה? תגידו לי אתם. אתם יודעים, קונה את זה ישיבות. מי קונה דברים כאלה? תראה לי בנהל אחד נורמלי שקונה דבר כזה. מי קונה את זה ישיבות? הבחורים אחרי הצהריים, סקנים, פעמים, כבר מים, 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 נותנים להם את זה. קחו 60 שקל. פיצוחים הולכים לעלות. זה מצרך של דתיים לשבת. יין הולך לעלות. למה? זה מצרך של דתיים לשבת. כל דבר שקשור לתורה, בבם! אתה רוצה לשבת בשלווה? קפץ עלינו רוגזו של יוסף. מה אתה רוצה? אני רוצה שיהיה לך קשה, ובכל זאת תאמין בי. מי שעומד מאחרי הכל, זה אני. אם אתה תתלה את הדברים בבשר ודם, במקרה, אוי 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 אוי, חסר לך, ברחת מהמציאות. שכחת את מי מנהל את העולם. נכון, לפני הבחירות אתה צריך לעשות את שלך בכל הכוח, כי ככה כתיבות לך ישמחו לעשות את השתדלות, שבאמת לא תהיה ממשלה לא טובה. אחרי שכבר קרה, זה רצון השם. עכשיו זה רצון השם. מה צריך לעשות? להתפלל שהשם יוציא אותם, זה ודאי. לעשות פעולות, לא יודע מה, מה אפשר לעשות, תתפלל! השם יעזור! כמו שהעביר את ההמן הגגי, גם הם יעברו. אבל אתה צריך לדעת דבר אחד, זה לא קורה לבד. מלכות תהפך למינות בזמן המשיח. מה זה מלכות תהפך למינות? המלכות תהפך למקום של מינים. מינים זה כופרים. רבותיי, כל מה שיש להם היום להציע זה הכל נגד תורה. אין להם שום דבר, שום הסכמה בממשלה. דבר אחד כולם מסכימים. זה נגד תורה? אנחנו איתך. הכל בסדר. לקרואת הדתיים? יאללה, אנחנו איתך. אין להם שום דבר אחר. שום כלום. גם שם צריך לראות את הקדוש ברוך הוא. מה, הקדוש ברוך הוא חלילה נתן את העולם לדרך המקרה? חס ושלום. מה, אמן בא לבד? סנחריב בא לבד או פרעו בא לבד? אף אחד לא בא לבד. אף אחד לא בא לבד. יש כאן בעל הבית שעשה סיבוב עם הסביבון, עילת העילות וסיבת הסיבות, והוא מדריך את העולם בדרך שהוא רוצה, הוא מנהל את העולם. מה אני צריך לעשות? להיות באמונה, להתפלל, לעבוד אותו. לא רק שקל עובדים את השם, גם כשקשה. וכאן אתה נבחן לראות מי אתה באמת. יוסף הצדיק, אתה במדרגה שלך? בבית זה לא חוכמה שאתה דתי. ירא שמיים, בוא נראה אותך במצרים. ארץ מלאה זימה, ואתה יפה תואר ויפה מראה. איך ילד כזה יכול להיות? רבותי, יעקב אבינו, לא תגידו עכשיו איזה מישהו מהשוק. יעקב אבינו לא מאמין שיוסף עם היופי שלו. רבותי, אי אפשר לתאר מה זה היופי של יוסף. אי אפשר לתאר מה זה יופי של יוסף. אין לנו השגה בדמיון גם. אנחנו לא יודעים מה זה יופי. אין לנו מושג על יופי. היופי אצלנו, מה שאנחנו רואים, זה בדיחה. היופי שלהם זה מטורף. זה משהו בלי סוף. ומי שראה את יוסף של יוסף היה מתעלף. אחד כזה מגיע למצרים, לארץ שכולם שם חרבתים, והוא כזה יפה. זה מתכון לכל העבירות שבו. הוא בילד בן 17 שנה. מגיע למצרים, מה אתה מצפה? יעקב אבינו בעצמו לא מאמין. הוא אומר, אם יוסף במצרים, בטוח הוא חטא. וזה מה שהוא אומר לו כשהוא פוגש אותו בפעם הראשונה. רעוף עניך לא פיללתי. אני לא האמנתי שאני אראה את הפנים שלך בקדושה. הייתי בטוח שאתה פגמת. והנה הראה אותי אלוהים גם את זריך, גם הבנים שלך צדיקים. איך זה יכול להיות? זה יוסף. הוא היה במצרים, הוא היה יפה תואר, יפה מראה, והיה גם סלסל מסערו. הוא הכיר את היופי שלו. והכריחו כעס עליו הזה. אמר לו, אבא שלך מתאבל עליך ואתה מסלסל מסערך, אני מגרר בך את הדוב. מי זה הדוב? זה לא הדוב, זה דוב בזאת. מי שלח עליו? אתה מדרובה הזאת, זילך.
אשתו של פוטיפר, שהייתה יפה ביותר, והייתה מחליפה בגדים שלוש פעמים ביום, בגדים שבלבשה לא שחרית, לבשה לא מנחה, עשתה שעות תפילות, לפעמים עשתה גם מוסף, הייתה מתפללת, עשה לו כל מיני, כל רגע מחליפה בגדים, מציעה לו את העיניים, והוא לא מרים את העיניים, אפילו מסתכל עליה. היופי שלו זה היה משהו הזוי. ויוסף הצדיק, רבותיי, הוא השליט על הארץ, שליט על הארץ, הוא היה שליט על הארציות, הוא המשביר לכל עם הארץ. זה אומר, זה מובא בספרים הקדושים, שמי ששליט, שולט על הקדושה שלו, בזכותו יש שפע לכולם. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. חנינה בני די לו בקו חרובים אחת מערב שבת לערב שבת. הוא משפיע שפע לכולם. הוא השליט, הוא המשביר. מי ששליט, הוא משביר. איי, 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 רבותיי, איזה כוח. איזה כוח. לבד, לא תגיד שיש לי ידעות דתיים, חרדים, אין כלום, אין יהודי בשטח. כולם עובדים לבהמות, לפרות, עובדים לעיזים, לכבשים. לא יוכלו למצרים לאכול את העברים לחם. למה? כי העברים אוכלים את האלוהים שלהם. אז הם לבדם והוא לבדו. יוסף נמצא במקום שכולם עובדי עבודה זרה. אף אחד לא אגיד לך למה לא התפללת, למה לא אכלת. תלך עם מצריות, תסתובב מה בוקר, אף אחד לא אגיד לך למה. אבל זאת עשו וחיו את האלוהים אני אראה. איך עשה הרעות הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים. הוא כל הזמן רואה אלוקים. הוא רואה שהביתי השם לנגדי תמיד 24/7. הוא לא מפסיק לראות את הקדוש ברוך הוא. איי, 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 הלוואי עלינו לקיים את ההלכה הראשונה הזאת בשולחן ארוך. שיביתי השם לנגדי תמיד, מה שמביא שם הרמה. שיביתי השם לנגדי תמיד הוא כלל גדול במעלת הצדיקים והחסידים. כלל גדול במעלת הצדיקים והחסידים, כי אין ישיבת האדם בתנועותיו. כן? שהוא לפני מלך רם וניסה כתנועותיו בפני בני האדם, ככה. אז ממילא, כשאתה אפילו בחדרי חדרים, אף אחד לא רואה אותך, אבל הוא רואה אותך. אתם זוכרים את הסיפור עם החפץ חיים? בישראל, רבי ישראל מסלנט, סליחה, זה היה. הוא יום אחד רבי ישראל מסלנט נוסע בעגלה, הוא הולך עם כובע קסקט, לא יודעים שזה רבי ישראל מסלנט, היה ענק שבענקים, מבהיל על הרעיון. הוא נוסע עם איזה בעל עגלה, רגלון, קח אותי, הוא לוקח אותו. עכשיו, הטיפש הזה לא מצא עם מי לעשות עסק. עם רבי ישראל מסלנט, עוד איזה עסק של גזל. אמר לו, תראה, אדוני, שנייה אחת, תראה את השדה הזה פה, יש מלא תפוזים, תפוחים, אני אלך ואני אכתוב. הוא רוצה לגנוב. אם מישהו בא, תצעק לי, שאני אברח, שישבור לי את העצמות. למי הוא רוצה להגיד את זה? רבי ישראל מסלנט, שיעזור לו לגנוב. הוא הולך לתפוחים, איך שהוא מגיע, רץ... איפה? אין מה שלך אתה, אין אף אחד, תסתכל טוב. עוד פעם, רואי, רואי. הוא תגיד, מה שלך אתה? אומר לו, טיפש, רואים. מה, מי חיפשת שראה אותך? שמה? הוא מה יכול לעשות לך? אתה יודע מה זה יקרה אותך? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אנחנו מחפשים מימוש. הגמרא מספרת על רבי יוחנן בן זכאי, שלפני פטירתו באו תלמידיו לבקרו. אמרו לו רבנו, רבותיי, בן אדם לפני מוות. יש כוח גדול בברכה שלו עכשיו. כמו שיוסף הצדיק, שנראה בפרשת ויחי, לקח את, לפני שאמרו לו, הנה אביך חולה, הוא לקח את אפרים בן משה שיברך אותם. משה רבנו לפני מותו, בירך את עם ישראל. וזאת הברכה אשר בירך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו. מה הברכה שמברך אותם, רבי יוחנן לתלמידיו? תברך אותנו, רבנו. אמר להם, יהי רצון, שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. איזה ברכה. הוא הולך למות. מחכים לאיזה ברכה, תהיו זה, תהיו. יהי רצון. שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה. תבחדו מהקדוש ברוך כמו שמחים האנשים. בוא, בנו, עד כאן, זהו, זה מה שיש לך, זה הסחורה. זה מה שנותן לנו לפני, תן משהו רציני. אמר להם, הלוואי, הלוואי, הלוואי שהברכה הזאת תתקיים. למה? אמר להם, דעו לכם, כשאדם הולך לעשות עבירה, אומר, הלוואי לא יראני אדם. אבל כשהשם רואה אותו, נסתדר איתו. משוגעים אנחנו. לא יראני אדם. אז יתפחד מהקדוש ברוך הוא כמו שתפחד מבן אדם, הוא השתבח שמו לעד, ילך יראת שמיים. זה הברכה שהוא ברוך אותם לפני מותו. אבל אתה אין יותר גדול מזה.
הלוואי שנפחד מהקדוש ברוך הוא כמו שנפחדים משוטר בכביש. שים שמחה גורה, שוטר! שים, שים, בת שמחה, מה קרה? שוטר! מה הוא יכול לעשות לך? תן לך קנס, כמה נקודות. שער ושמיים, הלוואי זה היה במספרים האלה. שם אין כאלה דברים, רבותיי. אי אפשר לתאר מה זה הדין בשמיים. אין לתאר ואין לשער, רבותיי. שם אין עורכי דין, שם אין כלום. שם יקוב הדין את האח, שם זה עולם האמת. אז אתה צריך לדעת, בוא הנה, אני לא צריך לפחד מה אנשים יגידו. יוסף ראה את השם לידו. וכל מקום שהולך רואה את הקדוש ברוך הוא מולו. אף פעם לא ירגיש לבד. הוא אף פעם לא פחד מאף אחד. הוא ידע מה מסוגלת אשתו של פוטיפר לעשות לו. הוא ידע שידחפו אותו לכלא. הוא עזב את הבגד ביד שלו ויצא החוצה. למה אתה משאיר לה בגד ביד? תגיד, אתה רציני? אתה משאיר לה ליבי ביד? לא. אני יודע שאם אני אחזור לקחת את הבגד, יש סיכוי שאני אחטא איתה. שישאר לה הבגד יירה ויבוסם. לשים אותי בכלא? כלא בעולם הזה זה כזה פיפס ליד העונשים של העולם הבא. הרמב"ן כותב בשער הגמול. אם יראו לאדם את העונשים של גיהנם ויגידו לו שעה אחת בגיהנום תבחר או 70 שנה בלי הפסקה איסורי איוב, לא איסורי איוב בתקופה הקצרה שהייתה לו, 70 שנה מההתחלה שאתה נולד עד שאתה מת, 70 שנה רק איסורי איוב בלי הפסקה, אין ספק אחד בעולם שמישהו, כל בן אדם בעולם יבחר להיות 70 שנה בעולם הזה ולא שעה בגיהנם. שעה אתה רואה לצלכם מה זה יום בגיהנום? יש אנשים שאומרים, תשמע, לא נורא, גיהנום זה רק שנה. רק שנה! שעה אתה מחליף ב-70 שנה איסורי איוב. תעשה חשבון, 24 שעות, 24 שעות, זה 24 שנה אתה מוכן להחליף הגיהנום. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. 24 שעות בגיהנום, אתה תעדיף 24 פעם 70 שנה להיות פה באיסורי איוב, לא להיות שם. מה זה שבוע? מה זה שנה? אנחנו משוגעים? רבותיי, זה לא סיפורים. זו מציאות. אנחנו לא צריכים לחיות במסע של פחד. זה לא הדרך. אבל אתה צריך לדעת שחייב להיות שני דברים לאדם. אז הזוהר הקדוש כותב. יראה ואהבה. דחילו ורחימו. דחילו זה יראה, רחימו זה אהבה. אילן טרי גדפין. זה שני כנפיים. יונה, בשביל לעוף צריך שני כנפיים. מי לה כנף אחד, היא לא תוכל לעוף. חייבים את שניהם. אומר הזוהר הקדוש, דע לך. חייב אדם שני דברים. תחילו, זה הכנף הראשונה, רחימו, זה הכנף השנייה. צריך מצד אחד פחד מהבורא דבר, מצד שני אהבה גדולה. עם זה אתה עולה. פחד לבד, אתה תתקע במקום. אהבה לבד, גם לא. צריך גם יראה. צריך את שניהם יחד. ככה חיו הצדיקים. אהבה עם קץ ויראה. מה זה? זה אדם יעשה דברים נגד רצון השם? יעבור על רצון השם בשעת נפש? מה קורה כאן? מה, עושה את עיני השם כאינן רואות חלילה? עושה את עיני השם כאינן רואות, כאילו, מה? השם לא רואה אותך? מה גילה לו רבי ישראל מסלנט? רואים, רואים. למה התכוונת? נו, אתה גם כן בטלן. מה בטלן? משוגעת? מה יעשה לי אדם? בואי נה, בורא עולם מסתכל עליך. כשאדם יודע שיש מצלמה עליו, הוא נזהר. אני תמיד אוהב לתת את הדוגמה הזאת, תראו אנשים. כבר מגיעים לאולם, התכוננו, התלבשו, איפה המוח מונח? כל הדרך אתה אומר, מעניין איזה מנה תהיה. מנה אחת אפיים, שני מנות, מה יביאו שם? וכולם משתבח שם עולד, מגיעים לעולם, פותחים את פיהם בקדושה ותאורה ושירה וזמרה. איזה יופי. בבופה, בבר בחוץ, משתבח שם עולד, ברבאבא נולד בגינה, כולם תוחנים, תוחנים, תוחנים. סיימים שם, עוברים על איסור תוחן אחר תוחן. נשים פנימה, תחינה הבאה. ואת בואי נה, ולא ישיב ידו מבלע. בואי נה, אנשים ישיבו אני מלאכו. אוכלי! יש כאלה, לוקחים כמה כוסות ויסקי, משקיבים את הכמות הראשונה, ואומרים לבא בתום. אוכלי! שמע, אני באתי לאכול, שמתי כסף, תן לי לאכול. יפה. כשאתה רואה בן אדם אוכל, אז הוא עסוק באכילה. שימו לב רבותיי, אנשים אוכלים, אוכלים. יש רגע. שפתאום כולם באמצע האולם, פתאום כולם בנים כאלה, חותכים עם סכין. אתם יודעים מה קרה? האוי, הווידאו הגיע. בוא נראה אותי בבית איך אני אוכל, איך אני משהו.
מה אתם צריכים? אתה תמבר, חכה. מה זה? לפני זה היה לך מכונת תפירה. איך הורדת הילוך כל כך מהר? מסתכלים עליי את הפשוקה. הראו אותי בבית איך אני מבלעד כזה, זה לא נעים. עזוב. עזוב אותך, בחייך, תזיז את המסלמה, יאללה. חיים, חיים, זוז כבר, אתה מפריע לי, לא תחסום שור בדישו, זה יסור דהורי את מה שאתה עושה, יאללה, סעלה. ככה זה נראה. למה פרדת? רואים, מי? בני אדם! אבל הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו. הנה אשר הם המשוטטים בכל הארץ. לית אתר פנוי מיני, אין מקום. יש שיר שבחבד שרים לילדים כשהם בגן. השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם, למעלה, מלפנים, מצד שמאל, מצד ימין, בארץ, בכל מקום, מארץ עד מרום. זה שירים ששרים לילדים בגן. לא שרים להם ברבה אבא נולד בגינה. ולא שרים להם השפן הקטן קיבל נזלת. אני אמרתי כבר, אם מה חייס מו השפן הזה, כבר כמה שנים הוא יש לו נזלת של ויטרינר אחד בחרבת, לא ייתן לו אנטיביוטיקה ויגמור את הסיפור הזה. אותו שפן, אותו נוזלת, אותו יונתן עם החור במכנסיים. שאמא שלו עמדרו בזו סטרופור את המכנסיים, כבר לא תרשו לו להעוד את על העצים. מעלה, נגמר, חלס. תן משהו עם ערך לילד, משהו עם דחיפה לחיים, משהו עם מוסר הסקל, עם כיוון. מה מבלבלים לילדים את המוח? מה מקשקשים להם בשכל? מה מביאים להם שם לתוך הגן ובית הספר, בפודופילים שילמדו אותם איך לעשות את כל השטויות של העולם? מה? תגידו לי אתם, יש חינוך? הם מבינים בכלל את המילה הזאת שקוראים לה חינוך? תשאל בן אדם, מה זה מחינוך? מה זה חינוך? מה זה חינוך? חינוך, זה לחנך. כן, כן, מה זה חינוך? חינוך? חנוכת המזבח. חנוכה. מה זה חינוך? חינוך, אומר רש"י, כל התחלה נקראת חינוך. אתה רוצה לחנך את הבן שלך? חנוך לנער על פי דרכו? אבל ממתי? איי, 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 וחוסך שבטו, שונא בנו ואוהבו, שחרו מוסר. מה זה שחרו? בשחר ילדותו. הוא כבר ישב איתו, הוא כבר הסביר לו. הגמרא אומרת איך שתינוק יודע לדבר, להגיד מילה, יודע לדבר, אביו מלמדו, ולומר, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. חז"ל אומרים תינוק איך שבפעם הראשונה יודע לדבר וענה אמן, מיד נפתחים לו שערי גן עדן ויש לו חלק לעולם הבא. מה מלמדים בחוץ? גן של נעמת, גן של זליזה, גן של אפיפונה, גן של מדרובה, מה הם מלמדים שם? מה הם מלמדים שם? יש גנים שלא מרשים לעשות קבלת שבת, אתם יודעים איזה? מה זה קבלת שבת? זה הדתה. הנצרה מותר לעשות, תעשה אותו נוצרי, תעשה אני יודע מה, הסלמה, תעשה אותו מוסלמי, הכל בסדר. ידעתה, דתים, אתה משוגע? מה פתאום? אנחנו נפתח את הכותל המערבי גדול וניתן להם למיסיונרים האלה, לרפורמים האלה, ניתן להם קטע גדול והם יהיו שמה. ויהיה להם חלקה ביחד עם נשים, ולא יהיה שם שום סממן יהודי. אז מה אתם צריכים כותל? לכו לתל אביב, צבעו קיר בצבע שחור, תדפקו את הראש לכם שם. למה באתם עד פה? מי ביקש זאת מאתכם? רמוס חצרי, תסבירו לי אתם רבותיי, מה הג'ננה הזאת? מה זה? מה הולך כאן? תגידו לי אתם, מה הולך כאן? מי שקצת מוח בקודקודו מבין שיש כאן מלחמה על הבית. יש כאן מלחמה על הבית. ומי שבאמת אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז אתם יודעים, כתוב בחז"ל, שכשהמלך היה המלך, הבן של המלך היה בגלות, והיה בבית האסורים, והיה בגלות, ותפסו אותו אויבים, והיה מישהו שלאורך כל הדרך היה איתו ביחד, ועזר לו, ותמך בו, ואומר, המלך הזה לא ישכח אותו לנצח. הוא תמיד ירומם את האיש הזה, ואם המלך בעצמו היה, המלך אסור בזיקים, המלך בעצמו היה בצרות. והאדם הזה לאורך כל הדרך, פשוט המלך הזה כביכול היה נראה, המצב אבוד, הוא היה איתו לאורך כל הדרך. כשהמלך יחזור לשלטונו, מה ירומם את האיש הזה? הוא אומר, זה בדיוק אותו דבר, אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא ברגעים שכל העולם כביכול בז לכל דבר שבקדושה. אבל אתה אחרי הבורא יתברך, מושכני אחריך נרוצה.
אחרי השם ילכו כאריה ישאג, יתהפך העולם, אני איתך. שהרבה לא מבינים מה זה אחרי השם ילכו כאריה ישאג. מה קשור? אחרי השם תלך כמו שהרי שואג. מבנתי. לך אחרי השם כמו שהרי שואג? מה הקשר? אחרי השם אני אשאג, מה אני אעשה? ההסבר הוא ראיתי, אחד מהראשונים, לא זוכר מזה, הוא אומר ככה, אחרי השם ילכו כאריה ישאג. תאר לך שאתה עכשיו הולך ביער, ואתה שומע את השאגה באמצע היער בלילה. אתה רץ? מה זה רץ? סטיב אוסטן לא רץ ככה. אתה עף, אתה מדלג על עצים, על סלעים, אתה... אפילו אם אתה לא יודע לטפס על העץ, תוך שנייה אתה מוצא אותך עצמך על צמרת של קליפטוס. אתם יודעים מה זה? שאגה של אריה, זה לא רוד ויילר עשה, הו! אינו, זה אריה. יש לו כף אחת, עשרה זהב מלאה כתורת. זה נותן לך אחד, זה לא... זה אוכל! זה אוכל! איך אתה רץ? אומר, אחרי השם ילכו, איך כמו שהאריה רץ? כמו שמישהו שומע אריה את שואג רץ, ככה אתה תרדוף אחר כזה ברור. ככה. כזאת ריצה, ריצת עמוק. אתה יודע שאם אתה לא רץ, אתה מת. צריכים להבין רבותיי שמי שלא רץ אחרי השם זה בגדר מת, רשעים בחיים קוראים מתים. יעקב אבינו רץ אחרי הקדוש ברוך הוא כרי ישג. יוסף רץ כרי ישג. דוד המלך רץ כרי ישג. משה רבנו, אהרון הכהן, כל הגדולים רבותיי רצו כרי ישג. אם לא מקבלים תורה, לא מקבלים חיות, הם מתים. לא יכול לחיות. מרן רב עובדיה אמר לחופץ, שמע אדוני, מה אתה אומר? אתה אומר שיש מהכאבים האלה אני לא אוכל ללמוד? אז ממילא אומר הרב שהוא לא רוצה לחיות יותר. ככה הרב נפטר. אומר, אם אני לא יכול ללמוד, מה אני צריך לעשות פה? לא רוצה לחיות. וככה הוא נפטר. הם הבינו שבלי תורה אין חיים. רבותיי, זה אמת לאמיתה, בלי תורה אין חיים. יכולים לראות באמת, להביט החוצה ולהסתכל איך נראים חיים ללא תורה ולהבין שזה ים המוות. אין שם חיים. אתה רואה מתים הולכים. להסתכל על העולם היום? זוועה. אומר לכם, זה מזעזע. והכי עצוב? והכי עצוב? כשאתה הולך ברחוב זה הכי עצוב, כשאתה הולך ברחוב אתה בן אדם נורמלי? אתה עובר ליד משוגעים וכל המשוגעים צועקים, הנה משוגע, הנה. בנו של עולם, כולכם במזרה. כולכם נמצאים בעכו, דרובים כולכם. כולכם על זריקות, על סמים, אני לא יודע על מה. ואתם צועקים על אחד נורמלי שהוא לא נורמלי. וזה הכי כואב. שאתה כבר נורמלי ועובד השם ומנסה כל החיים שלך רק ליישר את עצמך ולתקן מידות שאנשים ברחוב זה מן דחר שמי, לעבוד על הלווה, על גאווה. תגיד, מה אתה מבלבל את המוח? איפה יש בעולם מקום רבותיי שאתה עובד בפנימיות? מי אתה סקסר? אדרבה, נראה לו מה זה, אתה יודע מי אני? מי אתה? רימה ותולה עם, דרוב, מי אתה? מי אתה? עוד מעט יוכל לך תולה עם תגולגולת, מי אתה? מה אתה? מעפר באת לעפר אתה שוב, מי אני? אתה יודע מי אני? תשאל בשכונה. מה אני צריך לשאול בשכונה? טיפס רוחה, מה אתה? מה אתה? מה זה ראשי תיבות אדם? הגמרא אומרת, אפר דם מרה, מה אתה? קיבוץ של חומרים? מי אתה ומה אתה? מי אני ומה אני? מה אנחנו? מה חיינו? מה עכשיו כל הבלבולי מוח הללו? אתה יודע מי אני? כן, אני יודע מי אתה. בן של הקדוש ברוך הוא שהלך לאבדון. זה כואב. מי אתה? גוף? שטויות והבלים. גוף! מבחינה אחת הוא שטויות והבלים. מבחינה שנייה, קודש קודשים. אתם יודעים, יש פירוש על המשניות, נקרא רבנו אבותם ברתנו רב. הוא שואל שאלה גדולה. הוא שואל, אני לא מבין, יש מצווה בתורה שנקראת מת מצווה. אתם יודעים מה זה מת מצווה? בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה, מת שאין לו קוברים, אין לו אחים, אין לו קוברים, אין לו כלום, אין מי יקבור אותו. זה המת, כל ישראל מוטל עליהם לקובו. כולם חייבים לטפל בו. ואפילו כהן גדול שהיה בדרך לבית המקדש, כולם חייבים להיטמע למת מצווה. זה לא משנה מה, זה דוחה את כל המצוות שבתורה. שאלה בתנורה, תגיד לי, אני לא מבין. הרי המת, מת, ברוך דיין האמת, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני צריך לדחות מצווה ולהפוך את העולם? אז הוא מת, מה, זה כבר אותו אחר כך, מה קרה, מה אתה עושה רעש? אתם יודעים מה הוא אומר? אומר הברטנורה, תדע לך. הגוף הזה אמנם זה גוף, אני שמעת שוב אל האלוקים, אבל תדע לך. אם הגוף הזה, הגוף הזה, הנשמה הזאת 60, 70, 80, 90 שנה הניחה תפילין, על הראש הזה ועל היד הזאת.
אם הפה הזה אוכל מצה, בליל הסדר אוכל כזית של פת בסוכה בלילה הראשון, אם הפה הזה הוא אמר קדיש וקדושה ולמד תורה, באוזניים האלו שמע דברי תורה, באוזניים האלו שמע את הצרות של החבר שלו וסייע בידו במילים טובות, בידיים האלו עשה צדקות, בידיים האלה הוא עשה חסדים, ברגליים האלו הוא רץ לדבר מצווה, אומר הגוף הזה הפך לקודש. צדיקים? נמצאים באדמה במשך שנים בגופם שלם, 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 שלם. לחלוטין. אח שלי, הרב דניאל, השם ישמור אותו. בצעירותו הביאו לפה לארץ את האדמור משטפנשט. הביאו את הארון שלו מחוץ לארץ. אחרי שנים שהוא היה קבור שם, בהונגריה כמדומני. רומניה? הביאו אותו משם. ורצו להראות לכולם, אחי היה שם, הוא ראה את זה. רצו להראות לכולם שהוא שלם. רבותיי, שנים בן אדם קבור. הרימו את הטלית ויראו לכולם את הרב שלם. מלא צדיקים כאלה. אתם רוצים לנסות לפתוח קבר של אלה שהיו פה ראשי ממשלה, לראות מה נשאר? לא כדאי לכם. למה לא תמצאו כלום? מה קרה לך? אתה יודע מי הוא היה? מי הוא היה? נשאר כלום. קדושי עליון. יש בספר שבט מוסר של רבי אליהו הכהן מזמיר. זה היה צדיק יסוד עולם, מביל על הרעיון. יש לו ספר מביל, שבט מוסר. אז הוא, יש לו גם מדרש האתמרי, כמה ספרים שהוא חיבר. אז הוא כותב ככה, כביכול דיון בין האדמה לבין האדם. האדם בא בפנייה לאדמה, ואומר לה, אדמה, אדמה, איזה מה את שווה, את נוראה ואיומה, כל הדברים היפים מתבלים בך, אנשים מתים מתבלים בך, הכל מתבלה בך. מחזירה לו האדמה, תשובה, אומרת לו, למה אתה אומר ככה? אני לא מבנה אף אחד. והראיה, אתה תראה צדיקים, תפתח, תראה אותם שלמים. תפתח, תראה אותם שלמים. מה המסכת שבת מספרת? היה בן אדם אחד, היו אנשים באו לשדה לעשות עבודה, איך שבאו לחפור שם, פתאום מדבר איתם מישהו. מה זה? באים אותו, אמרו לו, מה זה? אמר להם, אני פה, אל תפריר פה. מה אתה פה? מה אתה פה? מה אתה עושה פה? אמר להם, זה פה שנים, קבור. אמרו לו, אם אתה יכול לדבר, אז אתה יכול גם לקום, לא? לך הביתה. אמר להם, לא, אתם לא יודעים ללמוד כלום, אני רואה. לא יודעים לדעת חכמים, אתם צריכים ללמוד כלום. אמר להם, אתם לא למדתם שהקדוש איש האדם לא יכול לצאת מקברו עד שהקדוש נותן לו רשות? יכול לדבר, יכול לקום. הגמרא מספרת שהם הלכו וקראו לרב, והרב ראה את זה ודיבר איתו. פילי פלאות שלמים מדברים בתוך הציון, בתוך הקבר שלהם. רבי אלעזר ברבי שמעון, 22 שנה היה לא קבור, היה בעליית גג. 22 שנה הוא בעליית גג, הוא נפטר, אנשים לא יודעים שהוא מת. נכנסים הביתה לאשתו, שואלים את השאלות בהלכה, אומרת להם, בעלי שומע, בגג, תשאלו אותו שאלות. הם שואלים והוא עונה להם. הם שואלים והוא עונה להם. 22 שנה. רבי יהודה הנשיא אחרי מותו, היה בא כל שבת עושה לאשתו קידוש בליל שבת. צדיקים. אז אנחנו מבינים מה אנחנו עושים פה בעולם הזה. אנשים מתעסקים ומתעסקים. מה לא? ומה עם הנשמה שלך? מה עם הנצח שלך? מה עם המציאות שלך? זה תסתכל על יעקב אבינו, זה תסתכל על יוסף ואתה תבין. איי, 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 איזה חיים, איזה קדושה, איזה אמונה, איזה שלמות, איך בסוף שנפגשים מתחבר כל הפאזל וכל התמונה ברורה. והכל מסתדר, פתאום האחים רואים, בואי הנה, ניסינו, חשבנו שאנחנו יכולים לשנות גזירת עליון, והקדוש ברוך הוא תפך לנו את זה בפרצוף. לא האמנתם שתשתחוו ליוסף, אתם תשתחוו לא פעם אחת ולא פעמיים. והכל מסתדר בסוף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. יש בעל הבית, יש מנהיג לבירה. יש מי שמנהל את העולם. אנחנו לא מנהלים אותו. וגם לא בני אדם אחרים, יש רק אחד. יחיד ומיוחד, עילת העילות וסיבת הסיבות, אין עוד בלבדו. רק הוא מחליט, ורק הוא יודע, ורק הוא בעל הבית, ואין עוד אחד אחר מלבדו. והוא יכול לסובב הכל. משפיל גאים עד הארץ, מגביה שפלים עד מרום.
היום בן אדם יכול להיות שיא למעלה, ופתאום מחר הוא שיא למטה. אתמול אתה נתניהו, אתה ראש ממשלה, ואתה ראש האופוזיציה. אתמול בנט, שאתה לא חלמת בחיים שלך שאפילו תנו לו להיות בוועד בית, ועד בית לא הייתי נותן לו להיות, שמו אותו ראש ממשלה. אלא לשטוף את הבניין לא הייתי לוקע אותו. הייתי מפחד שיעבוד עליי, לא ינקה. זה שקרן פתולוגי, זה ראש ממשלה, אתה רציני. שש מנדטים, רבותיי, אין לזה תקדים בעולם. אני רוצה לראות לך שמה אני מנהל את העולם. ואני יכול לקחת איזה מדרוב אחד לעשות את ראש ממשלה שלך. זה כמו עכשיו לקחו לך מישהו בחוד, תראה את זה? זה מחר ראש ממשלה. יאללה, נו, אתה משתמש לך, ראש העיר אולי יכול להיות. איזה ראש ממשלה? אולי יכול להיות אפילו בוועד בית הכנסת לקבלו אותו. בום, השם שם אותו. אתה מבין משהו מהחיים שלך? איזה שם בא לבית. מישהו האמין שיוסף יצא מבית האסורים ויהיה מלך? תגיד לי, אתה קוקו. אין דבר כזה. אין מציאות כזאת בעולם, במצרים בפרט. יש להם חוקים ברורים. יוסף הוא השליט הארץ ומשביל לכל הארץ. שהשם רוצה, גם אתה תיורה. ושהשם לא רוצה, גם טנק לא יורה. אתה יכול ללחוץ וזה לא עובד. הכל מדויק. יהודי יכול ללכת, כמו שסיפר ניר היקר, בירושלים, יוצא עם תפילין מהבית, יוצא עם תפילין מבית הכנסת, בום, יורים בכדור בתוך התפילין. איזה הגנה! יש כאן בעל הבית. הכל מדויק, לכל כדור יש כתובת. יש מישהו ששומר כאן, שום דבר לא קורה לבד, שכאן בעל הבית. עיני השם, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה. הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל דרכי איש, לתת לאיש כדרכה וכפרי מעלליו. כל אחד מאיתנו צריך להתחזק בדברים הללו. לדעת, כל מאמץ שלך לשבת בשלווה, כל מאמץ שלך שווה מיליארדים. אי אפשר איזה מיליארדים להגיד זה בדיחה, אין לזה ערך. כל מאמץ שלך להביא יהודי לשיעור ביום שלישי, כל מאמץ שלך לקחת יהודי בשבת לבית הכנסת, להכיר לו את היהדות, להגיד לו בוא תעשה איתי שבת. אתם יודעים כמה אנשים בזמן האחרון אני פוגש? היום בא אליי בבוקר בחור לישיבה. חרדי, פירות עד פה, צדיק נראה קדוש. שלום כבוד הרב. שלום שלום, מי אתה? אני? מה זה מי אני? אתה חזרת אותי בתשובה. עוד אחד. גם אותך עזרתי בתשובה. מאיפה? אומר לי, אני הייתי מגיע במוצאי שבת לשיעורים שלך בקריית אונו. יפה. בוא תראה במחשב. ואני מכיר אותו. מה הוא אומר לי? הרב, הגעתי אליך גוי. הייתי נולדתי באוקראינה. באתי לארץ. גוי גמור, לא עשיתי ברית. עשיתי ברית בגיל 20 אחרי שהייתי בשיעורים שלך. אתם מבינים מה זה? הייתי בשיעורים שלך 4 חודשים. חזקתי, חזרתי בתשובה. הייתה לי חברה גויה, עזבתי אותה. התחתנתי, יש לי ילדים. הרב, אתה לא מבין. 4 חודשים. המשפחה שלו, כולם לא מאמינים בכלום, אין מי לדבר בכלל. גדלו בין גויים ברמה שאי אפשר לתאר. מה אתם מבינים? מה אתה יודע? שלח לך על פני המים, אתה לוקח בן אדם משיעור, אתה לא יודע מה יצא מזה. פתאום תראה דורות של תורה. מי עשה את זה? אתה שבאת אותו לשיעור, אתה, את, לא משנה. אי אפשר להבין מה זה. מילה אחת, פום, נתפס, שתבח שם עולה. פה עולם יהיה איתנו, זכה אותנו לעובדו בלבב שלם, באמונה שלמה, לזכה לגאולה שלמה. יאמר, כשכו די לצערותינו, שלח לנו משיח צדקנו ורבי אבינו, אמן ואמן.